התבקשתי על ידי משמר הגבול לחזור לשירות כקצין במג"ב. בהתחלה זה עלה בגיחוך, לא חשבתי שבאמת זה יכול להיות מציאותי, אני כבר בעולם אחר, במקום אחר, בתורה. אני אופיר גל, בן 35, היום מירושלים, גדלתי בבאר שבע, במשפחה שמה שהיה נקרא באותה תקופה חילונית. הערכים העיקריים שגדלתי עליהם היו ציונות, אהבת המולדת, שאיפה ללימודים אקדמיים ברמה גבוהה, שאיפה לשירות צבאי משמעותי. וככה גדלתי בית ספר, הייתי תלמיד די טוב, מצטיין אפשר להגיד. תוך כדי אהבתי לשלב אמנויות לחימה, לשלב ספורט, חוגים, גם נגינה, אני מנגן על אורגן, הייתה לי להקה. התאמנתי באחריי, 3 שנים לפני הצבא, כושר קרבי, והתכוננתי לשירות. בסופו של דבר, אחרי תהליך ארוך, התגייסתי למשמר הגבול. בגדול, בילדות, התבגרות, לא הייתה לי הרבה היכרות עם היהדות, אבל היה לפעמים קידוש ביום שישי, יצא לי כמה פעמים ללכת לבית כנסת עם אבא. כמובן שחגגתי בר מצווה, אנחנו בכל זאת משפחה עם שורשים מסורתיים, דתיים. סבתא שלי דתייה ממרוקו, שתחיה. גדלתי על הדברים בגדול, הכרתי, אבל לא היה לי יותר מדי נגיעה ליהדות. אני זוכר את הפעם הראשונה שחזרתי הביתה, אחרי שכבר התחלתי להתעורר, ושאלתי חבר שכבר חזר בתשובה, אם הוא מכיר איזה שיעור תורה, באיזה מקום. הוא אמר לי, כן, יש שיעור תורה, ליל שבת, אמר לי, לאן להגיע? הגעתי, ושיעור של הרב יחד מבאר שבע, אני זוכר שהלב שלי פשוט נפתח באותו רגע, התפוצץ, כאילו הנשמה שלי חיכתה לרגע הזה. שמעתי דברי תורה וכל כך נהניתי, כל כך התחברתי, התרגשתי. וזהו, החלטתי שאני נכנס לזה, שאני רוצה להיות חלק מזה, שזאת הדרך שאני רוצה להיות בה. וכבר באותה שבת התחלתי לשאול את כל השאלות שאפשר. קצת שיגעתי את החברים בבית כנסת, מה מברכים על כל דבר, ושאלות מפולפלות בכל נושא. אז אחרי התקופה הראשונה של ההתחזקות, השבוע, שבועיים הראשונים, שכבר כולם קלטו שאני מתחיל להתעורר לתשובה, לדעת, ליהדות, התחילה שנה של התחזקות במשמר הגבול באילת. עדיין הייתי מפקד מחלקה, אבל כבר כל מה שעניין אותי זה לימוד תורה, תפילות, מצוות. הייתי בסליחות, לוקח עשרות חיילים שלי לסליחות באילת, באור החיים באילת. הגיע שלב אחרי התחזקות של שנה בערך, שכבר הרגשתי שאני לא יכול, אני חייב תקופה של התנתקות מהכל, ללכת לשקוע בתורה, ללכת לישיבה קדושה, להתנתק, לשקוע בתורה ולמלא את עצמי בכל מה שהיה חסר לי כל כך הרבה כל השנים. אור החיים באילת הציעו לי לבוא לבית מלון של פעם בשנה, שהרב אלבז, הוא בן אלבז, הרב שלי, מגיע מירושלים לאילת לשבת בבית מלון עם כל מוסדות אור החיים של אילת. ואמרתי, יאללה, נשמח, אני שמעתי הרבה על הרב אלבז, אני אשמח להכיר אותו. אחרי השבת הזאת כבר לא יכולתי, זהו, שם קיבלתי את ההחלטה שלי שאני הולך לישיבה. ראיתי את הרב ורציתי כבר ללכת איתו לישיבה, אבל כמובן שזה תהליך קצת מורכב להתפטר ממשמר הגבול. אז לקח לי כמה שבועות, הגשתי התפטרות, הלכתי לישיבה, ישיבת אור החיים, חזרתי לרב אלבז, נפגשנו, למדתי אצלו 10 שנים. אני זוכר את הרגע הזה, את התקופה של החודש, חודשיים הראשונים בישיבה, כסוג של קושי של התחלה, שאחרי שנה של התחזקות התרחקתי מהחברים, טיפה התרחקתי מהמשפחה, מהחברה שהייתה לי,
עכשיו גם מקור פרנסה לא היה לי. ועכשיו במקום שאני נמצא, גם אני לא כל כך מכיר את האנשים. אמרו לי, בוא תיכנס לחדר, הראו לי חדר עם מיטת קומותיים, בוא תישן פה למעלה, כי החדשים ישנים תמיד למעלה. ואני באתי ממקום שהיה לי חדר, והיה לי גם משרד, והיה לי את כל התנאים, מיטה והכל. וזה היה ממש להתחיל מאפס. זה היה קושי של התחלה, והקושי הזה עבר. אבל הגיע הקושי השני, החדש, אחרי שנה, שנתיים, קושי השידוכים. והתחילו השידוכים, ואצלי זה לא הלך כל כך חלק, יש אנשים שזה הולך אצלם זריז. אצלי, ברוך השם, היו עשרות שידוכים, וזה לקח זמן, והיה צריך הרבה אמונה והרבה תפילות, והייתי חושב על זה הרבה, מאיפה, מאין יבוא עזרי, כמו שאומרים. אבל ברוך השם, בסופו של דבר גם זה הגיע. וזה גם מסר שצריך למסור, שהכל בסוף מגיע. זה ניסיונות, ולפעמים זה זכות שיש את התקופה הזאת שלא חוזרת. הזכות הזאת להחזיק באמונה בתקופות הקשות, וזה עבר, ברוך השם, והתחתנתי. היום אני נשוי עם 4 ילדים. גם במשפחה לא היה כל כך פשוט התהליך של החזרה בתשובה. אמא שלי כל כך שמחה כבר סוף סוף שאני אחרי הלימודים, ואחרי כל הקורסים, מקים וקצינים, ואני על דרך המלך, מה שנקרא, זהו, אני כבר מפקד, אני כבר אישרו לי לימודים אקדמיים על חשבון הצבא, ואפשר לרוץ קדימה. היא באמת השקיעה בהרבה בילדות ובהתבגרות, וחשבה שהיא סוף סוף הולכת לקצור את הפירות. אני זוכר שהיה לה מאוד קשה, היא אפילו לא הבינה מאיפה זה בא, פתאום לעזוב הכל וללכת לישיבה, למחוק כביכול את כל מה שהיה, את כל מה שהשקענו בשבילו, ולהתחיל. ניסיתי להסביר לה שזה, אני מאמין בזה, וזאת האמת, וזה חשוב. היה לה מאוד קשה, גם לאבא שלי, להורים, היה מאוד קשה. נוצר טיפה ריחוק, כי ראיתי שהם לא כל כך מבינים אותי, לא רציתי לראות אותם מאוכזבים, אז פשוט העדפתי לשקוע בתורה, להיות בישיבה, הייתי איתם בקשר, לא התנתקנו, אבל נוצר טיפה ריחוק. אני מאמין שבן אדם לא צריך לגמרי למחוק את העבר שלו, צריך לעשות את התהליכים בהדרגה עם הדרכה של רב. ואחרי כמה שנים, בזכות הרב אלבז, זכיתי למצוא את האיזון ולאחד את המשפחה ואת האחים ואת החברים ואת כל מה שהיה לי לפני, בשילוב עם לימוד התורה ועם עבודת השם. ברוך השם, היום אנחנו מאוד מאוחדים. הילדים שלי, הנכדים, באים להורים שלי, לסבא וסבתא שלהם, ואנחנו עושים שבתות ביחד, והקשר מצוין, ברוך השם. תוך כדי 10 שנות הלימוד שלי בישיבת אור החיים, כמובן בהמלצתו של הרב, המשכתי גם לשרת במילואים. במגב, לא התנתקתי, כמו שאמרתי, לא תמיד מומלץ להתנתק מהעבר לגמרי. יש כל מקרה לגופו, צריך הכוונה של רב כמובן. המשכתי לשרת במילואים, ואז הגיע לא מזמן, לפני שנה, תקופת מבצע שומר החומות. היה מאוד מתוח בארץ, התגייסתי למילואים. לאחר המבצע הייתי מצטיין המבצע, מצטיין המילואים של שומר החומות, ובעקבות כל הדברים האלה של ההצטיינות ושל הסדרה שהשתתפתי והאומניות לחימה שאני מתמחה בהן, התבקשתי על ידי משמר הגבול לחזור לשירות כקצין במגב. בהתחלה זה עלה בגיחוך, לא חשבתי שבאמת זה יכול להיות מציאותי, אני כבר בעולם אחר, במקום אחר, בתורה, ברוך השם. אבל סיפרתי את זה ככה בצחוק לאשתי, והיא אמרה לי, אתה יודע מה? תמיד חשבתי שזה יכול להיות לך מתאים. אתה אוהב את המנהיגות, אתה אוהב את הפיקוד, אתה אוהב את הנתינה לחיילים, יש בך את זה. אתה יכול למסור את התורה שלמדת כל השנים לאחרים, אתה יכול לעשות זיכוי רבים, מסירות נפש. אמרתי לה, באמת? יכול להיות שזה אפשרי?
אמרה לי, מה הבעיה? תתייעץ עם מורנו ורבנו. הלכתי לרב אלבז, תיעצתי איתו. וגם הוא אמר, באותה תקופה שהייתה תקופה קצת לחוצה, שזה אפשרי, זה יכול להסתדר, אם אני אמשיך לשמור על הלימוד של התורה, על הקדושה, על עבודת השם, תהיה לי סייעתא דשמיא ויהיה לי ברכה, ואפשר לעשות את זה. החזרתי בסופו של דבר תשובה חיובית, עם כל ההפתעה שבדבר, למגב, וחזרתי לשירות. היום, כמו שרואים אותי, אני קצין בעיר העתיקה, מפקד מחלקה בעיר העתיקה במגב, בעיר העתיקה בירושלים. וברוך השם, אני זוכה לקחת חלק מהשמירה על העם היהודי, על העיר ירושלים, עיר הקודש. תמיד שואלים אותי על הסדרה, אם גרמתי לאנשים לחזור בתשובה, אם השותף שלי בסדרה יעקב חזר בתשובה. ותמיד אני אומר את אותה תשובה, המטרה פה היא ממש לא החזרה בתשובה. מי שיראה את הסדרה, שזה בעצם השליחות שלי בעולם מבחינתי, המטרה היא לא להחזיר בתשובה. כמובן שאנחנו רוצים שכל עם ישראל בעזרת השם יחזרו בתשובה בקרוב, ויגיעו לתובנה הזאת מתוך עצמם. אבל מה שחשוב לי כרגע, שזה הדבר שגם בגללו אין לנו היום בית מקדש, זה להבין שאנחנו עם אחד, עם קטן, אין לנו יותר מדי יהודים בעולם. אנחנו לא מיליארדים. וממה שיש לנו, אנחנו חייבים לאהוב אחד את השני, להיות מחוברים, חילונים, דתיים, חרדים, מסורתיים, צריכים לשמור על כבוד ואהבה אחד לשני. ודווקא אני, בתור אחד שהכיר את שני העולמות, משני הצדדים, זה מה שבאתי להביא בסדרה, זה מה שבאתי להראות, וזה מה שאני משתדל להראות בחיים. גם אני בהתחלה טעיתי, קצת התרחקתי בצורה קיצונית מכל העולם שלי הקודם, ממה שנקרא העולם החילוני שלי, כשרציתי לחזור בתשובה. אבל הגעתי עם השנים להבנה הזאת שצריכים להיות ביחד, שכל אחד צריך להראות את הטוב שבו לשני, ואם נהיה באמת טובים, אם אנחנו נראה כמה התורה עושה לנו טוב, כמה אנחנו כבני אדם משתנים לטובה, כולם ירצו את התורה, כולם ירצו להיות דתיים, לא משנה חרדים, לא חרדים, אבל לעבוד את השם, אני מאמין בזה, וחשוב לי שלא משנה מה, תמיד נשמור על השלום. השלום לפני הכל. ואז נמשיך להתחזק ביחד.